אז מה קורה חברים, כאן ליל בעוד סרטון, והיום יש עדכון חנוכה בגורילה טאג. אז בואו איתי לראות את העדכון החדש ושל קריסמס. אז בואו איתי, יאללה בואו. רגע, אוקיי, יאללה בואו. רגע, זה עוקב אחריי? אוקיי, כן זה כן. יוטה נה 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 נה, זה יפה פה. אוקיי, עכשיו אנחנו בסיטי, ויש פה את העדכון חנוכה החדש, ובואו, יאללה בואו, יאללה בואו. אוקיי, כמו שאתם רואים, יש פה עכשיו את החנות של ג'ימי קולי, היוטיובר של גורילה טאג, ובואו נראה אותו. יאללה בואו, יאללה. וואי. אוקיי, את זה לא ידעתי שלג'ימי קולי יש כובע שלו? אוקיי, זה מגניב. טוב, מה לעשות? יאללה, בואו נראה מה יש שם. אוקיי, יש פה את ארגז הטייפים שלו, זה מצחיק. ועמדת צילום. אוקיי, אני חייב לצלם את זה. חייב לצלם פה, פשוט חייב. נעשה מצלמה. שלום לכולם, כאן ג'ימי קולי בעוד סרטון. אוקיי, וואי, מה זה כאן? תראו, וואי, זה נראה מפחיד. אנחנו נכנסים לשם בכל זאת. וואו, מה זה פה? הבאמים? מה קשור הבאמים? אני חייזן, בכלל מה אני בחייזרים? נו, תפס כבר, תפס. תביא לו מה זה? תביא. אוקיי, זה סתם חללית. זה לא מעניין. אוקיי, עכשיו הולכים באמת לעדכון של חנוכה. אז בואו איתי. אז כמו שאתם יכולים לראות פה בהתחלה את החולצה של חנוכה. מה הסיפורים? וואו. אז כן, יאללה, עכשיו בואו נלך לראות באמת את הדברים של חנוכה. אז וואו, מה? לא מאמין לכם. תראו מה זה. הרימון האגדי. תראו את זה. כן, חייבים להוסיף את זה ולבדוק את זה. כל מה של חנוכה חייבים להוסיף. כמו נגיד זה. אוקיי, בואו נוסיף את זה. חייבים את זה. כן, כל מה של חנוכה מוסיפים. וואו, הנה נרות. איך אי אפשר בלי נרות? כמו שהיה של הכובע של הנרות. עכשיו בוא נראה כאן. סביבון, סוף חנוכה, הוא חג טוב. הסביבון זה הדבר הכי טוב שיש. סקיורי, הכי טוב של חנוכה. סתם דברים של קריסמס. זה בחינם, ישראלים אוהבים בחינם. כולם יודעים את זה, נכון? אל תגידו אף אחד שמות את זה. יאללה, בוא נלך לבדוק אותה. אין פה דברים גם של חנוכה, אני לא רואה. אז בואו נמשיך בדרכנו לבדוק את הדברים האלה. למה לא? יאללה, בוא נלך לבדוק. הופ. מקפצים לנו, הופ. אוקיי. אז נתחיל עם הפריט הראשון שלנו. וזה, זה היה בחינם. אוקיי. וזה הסביבון. אנחנו עומדים לבדוק אותו. יאללה, מה אתה רוצה? עוף מכאן. אוקיי, סביבון, אתם שמים אותו לרצפה, לוחצים על זה, ומתחיל פשוט לצופף, תסתכלו. מה זה חרא? זה מה שסובב לי את זה שמה. זה חרא? תראו, שמים את זה לרצפה, זה מתחיל לצופף. סביבון, סוף, חנוכה, הוא חג טוב, סביבון, סוף. יאללה, בוא נראה איזה עוד זה יצא. שין דייגו, אחלה שין שבעולם. בקיצור יצא לנו שין. מה זה אומר שין בסביבון? שכחתי. אוקיי, בוא נעבור עכשיו לפריט הבא, או שלא. טוב, בוא נעשה עוד. סביבון, סוף, חנוכה, הוא חג טוב. גימל גמל גדול, נראה לי גימל זה גדול בסביבון. וגם כמה דברים יש את זה, ויש את
או, את זה, כן, זה על הרצפה על האדמה שלי. והפריט הבא שלנו זה בעצם דינוזאור הנרות. וואו, איזה יופי זה. תראו את זה מה זה. אוקיי. אז מה שזה אמור בעצם לעשות, אני בדקתי על זה. זה בעצם אמור כל פעם שאתה לוחץ על זה, כאילו זה אמור להדליק את הנרות. וכאילו, הנה, ניסיתי לסדר את זה עכשיו, זה לא עובד. אבל זה בעצם אמור להדליק את הנרות, כמו שאתם רואים. לא עובד, אבל זה עדיין יהיה רפי רצח. אפשר גם לשים את זה על הרצפה. אם אתם לא יודעים, תסתכלו. אתם יכולים פשוט לשים את זה על הרצפה. וכן, זה פשוט מגניב. עכשיו הדבר הבא זה הכובע של הנרות. בוא נהיה כמו ארסים, רגע, כמו ארסים. ששמים את זה על המרק הזה שאתם שמים. תסתכלו, ארסים. איזה ארס, תסתכלו. איזה ארס. וואי, מי מתעסק איתי? אני עבריין, זה הרע. איזה ארס. טוב, נחזור למצבנו הרגיל. בקיצור, אחלה כובע, לא כזה התלהבתי ממנו. אבל הפריץ הבא זה הרימון, המלך של הפירות. אפשר לאכול את זה. לא, זה לא לייס. אוי לא, זה נגמר. אוי לא, אין לי עוד אחד. טוב, אני צריך להביא אחר. זה בדיוק הזדמנים בעד לפני כמו ששמתי לב. אוקיי. וואו, איזה מגניב, זה זורק כדורים. זורק גרעין רימון. אתם חייבים לראות את זה. הופ. איזה מגניב זה, נכון. אוקיי, זה הדבר הכי מגניב שראיתי. אוי, זה נבלע לי לגרון, מה זה זה? וכן, אפשר גם לזרוק את זה, איזה מגניב, הרימון זה הכי טוב. מה זה? לא, זה לא נראה לי קשור, אבל בכל זאת, למה לא ננסה את זה? חדש, למה לא? לא יודעת אם זה בעצם חדש. אתם שמים את זה ויואו, זה הורס. הייתי במישהו. פאק. שיט, זה אני. שיט. אוקיי. זה די חשוב, זה כמו מגילה כזה, כמו איזה תורה. אבל זה לא, זה סתם איזה משהו לא כזה מעניין. וזה סוג של הסוף של הסרטון, אז בלייק ובסב וביי ביי.